המדינות המייסדות גם לתפוס אדמה וגם לעבוד במפעל האשלג, וזה לעבוד קשה מאוד, זה לעבוד במלח, ובעצם עד מרץ 1940, היישוב עוד לא מוכרז, במרץ 1940 מגיע הגדוד הראשון מחברת הנוער של אשדות יעקב, והגיעו עוד קבוצה מאנשי החוגים, מה שנקרא, ובי"א באדר, שזה יום תל חי וזה יום ההגנה, מקימים מאזרחים ממש ביישוב ובצורה מסודרת, נבנית רפת, וכשנשלחת הודעה של כל קיבוץ שיש לו רפתות, צריך לנדב 2 פרות לטובת בית הערבה כדי שהרפת תתחיל לעבוד. הם בסך הכל חיו לא רע מהחקלאות, יחד עם עבודת האשלג. דרך אגב, השנה שעברה הם קיבלו זיכיון לרפת ל3 שנים הבאות. הם הולכים להקים שם עוד פעם רפת. איפה יש שם? בבית הערבה. זיכיון למה קוראים לזה בית הערבה? אז לא קוראים לזה הבקעה פה? לא, זה בית הערבה, הגבול, אני אקריא לך. הגבול הוא לא... הגבול היה גבול של בית הערבה, היה יישוב שנקרא בית הערבה. מתי? בתקופת התנ"ך היה יישוב. זה מהתנ"ך השם הזה? כן, כן, השם הזה